אז יש לנו את הפונקציה הזו, fx שווה x בריבוע ועוד x מינוס a, חלקי x בריבוע מינוס x ועוד a. נתון שהפונקציה, a פרמטר, בסדר? נתון שהפונקציה מוגדרת לכל x. הסבר מדוע a גדול מרבע. בסדר? נסתכל לפה, רבע, מה קשור רבע, לא מצליח. אבל יש פה משהו שצריך למשוך את תשומת לב שלנו. תשומת לב. הפונקציה מוגדרת לכל x. בכל מקרה, יש פה מכנה. מכנה בדרך כלל גורם לזה שלפונקציה יש תקלות. לא מוגדרת בנקודה מסוימת או בדבר מסוים. אז אמרו לי שהיא מוגדרת לכל x. בואו נבדוק בעצם. בואו נבדוק איך בודקים תחום הגדרה. בואו נבדוק את תחום הגדרה בעצמנו. תחום הגדרה, אנחנו לוקחים את המכנה ומשווים אותו לאפס. נראה מתי הוא מתאפס. ואז מה שמתאפס, אז אנחנו אומרים אסור שזה יקרה. אוקיי, זו משוואה ריבועית. משוואה ריבועית אנחנו פותרים בעזרת נוסחת השורשים. מי שלא זוכר, x1, 2 שווה מינוס b פלוס מינוס b בריבוע מינוס 4ac חלקי 2a. a שלנו זה 1, b זה מינוס 1 וc זה בעצם a. אז בואו נפתור, נראה מתי המכנה מתאפס. ואז נבין מה הקטע שמוגדרת לכל x. מינוס b זה מינוס מינוס 1. b בריבוע זה מינוס 1 בריבוע, שזה 1. מינוס 4 כפול a כפול 1 כפול c כפול a. חלקי 2a. 2 כפול 1. כדי שהדבר הזה, כדי שהפונקציה תהיה מוגדרת לכל x, אנחנו לא רוצים שהמכנה יתאפס. אנחנו לא רוצים שהמכנה יתאפס, זאת אומרת שאנחנו לא רוצים שיהיה פתרון למשוואה הזו. וכדי שלא יהיה פתרון למשוואה הזו, הביטוי שבתוך השורש זה צריך להיות שלילי. נרשום רגע. שלילי זה קטן מ-0. עוד פעם, הביטוי שבתוך השורש, הדלטה, הדיסקרימיננטה, זה צריך להיות קטן מ-0, ואז שאנחנו באים לפתור, אין פתרון. כן? אין פתרון, זאת אומרת שהמכנה לא משתווה ל-0. לא שווה 0, ולכן תחום ההגדרה זה כל x. אז זה המפתח לפתרון הזה. הביטוי שבתוך השורש צריך להיות שלילי, כדי שלמשוואה הזו לא יהיה פתרון. לא יהיה פתרון למשוואה הזו, המשמעות שהמכנה לא מתאפס, הוא אף פעם לא יהיה שווה ל-0. וזה יקרה כאשר הביטוי הזה שלילי. זה אי שוויון פשוט, מעבירים לצד השני. נחלק ב-4, ויוצא לנו ש-a גדול מרבע. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אגיד לכם תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.